שלום לכם. אני יודעת שפנייה לגישור היא החלטה מאוד אמיצה. כי בפנייה לגישור אתם לוקחים את המושכות של התהליך לידיים שלכם. אתם צריכים להבין ולהגיד מה אתם רוצים. וצריכים להיות מסוגלים להכיל גם את הצד השני. אז אם כבר עושים את זה, לא כדאי לעשות את זה, נכון? הנה 10 כללי זהב שיעזרו לכם ולמגשר להגיע להסכם המיוחל. אני נועה דורון, מיד לאחר הפתיח. ראשיתו של תהליך מוצלח היא בבחירת המגשר. אל תשכחו, מדובר בתהליך מאוד אינטימי, מאוד אמוציונלי. אתם הולכים להכניס את המגשר לחדר המיטות שלכם. האם הייתם עושים את זה עם מישהו שאין לכם כימיה איתו? אין לכם אמון איתו? כדאי ששניכם תשוחחו עם המגשר. קצת תלמדו עליו מהתכנים שלו באתר או בדף הפייסבוק. ואגב, הרבה מאוד מתגרשים מתעקשים על מגשר שהוא גם עורך דין. אז כדאי שתדעו, על פי חוקי הגישור, אסור למגשר לתת למי מכם ייעוץ משפטי, וממילא הוא יפנה אתכם אם צריך לקבל ייעוץ מעורך דין אחר. לכן, כדאי לבחור מגשר שיש לו כלים לניהול משא ומתן ולבניית תקשורת. יש הרבה מיתוסים שגויים לגבי גישור. גישור הוא לא בית משפט ולא בוררות. המגשר לא מחליט עבורכם. התפקיד שלו הוא להוביל אתכם להסכמות שהן ווין ווין. אתם לא מחויבים להצעות של המגשר. יותר מזה, מגשר טוב הוא כזה שיביל אתכם למציאת הפתרונות, ולא ימצא אותם עבורכם. עובדה נוספת שחשוב לדעת על גישור, היא שלא ניתן להשתמש במידע שעלה בתהליך, או בהסכמות שהגעתם עליהם, אם תחליטו לפנות לבית המשפט. לכן, אין לכם מה לפחד לשים את הקלפים על השולחן, ולהעלות הצעות שונות. להפך, מתי ההסכם מחייב? רק מרגע שחתמתם עליו, והוא קיבל תוקף של פסק דין בבית המשפט. גם אם התעסקות בכסף זרה לכם, וגם אם מעולם לא ידעתם מה קורה בחשבון הבנק שלכם, זה הזמן ללמוד. יש לכך 2 סיבות. האחת, ידע הוא כוח. ככל שתכירו יותר טוב את התמונה הכלכלית שלכם, תדעו מה אתם יכולים לדרוש ולקבל. הסיבה השנייה היא שגירושים מחייבים מהיערכות כלכלית שונה, וכדי להכין תוכנית כלכלית ולהימנע משקיעה בחובות לאחר הגירושים, אתם חייבים להתחיל ולנהל את הכסף שלכם. אמנם מרחב הגישור מתנהל בנפרד מהמציאות המשפטית. אתם יכולים להגיע להסכם שהוא שונה לחלוטין מההסכם שאולי הייתם מגיעים אליו בבית המשפט. אבל, כדי לקבל החלטות מושכלות, עליכם להבין מה האלטרנטיבות שלכם, מה הסיכוי ומה הסיכון בהליכה לבית משפט. בכל פעם אני מופתעת מחדש לראות זוגות שניגשים לתהליך כשהם לא יודעים בדיוק מה הם רוצים. תחשבו שאתם נכנסים לרכב ואומרים ל-GPS שלכם, אני רוצה להגיע למקום שקט. זה לא יעבוד, נכון? לפני שאתם מגיעים לפגישת הגישור הראשונה, תחשבו איך אתם רואים את החיים שלכם לאחר הגירושים. כי בסופו של דבר, להסכם הגירושים שתגיעו אליו, יש השפעה אדירה האם באמת תצליחו לייצר את המציאות הזו. תחשבו רגע על אותם אנשים שאומרים עליהם, הוא יכול למכור קרח לאסקימוסים. אז איך בעצם הוא עושה את זה? הוא יודע לזהות את הכפתורים שלכם, את מה שמניע אתכם. הוא יודע מה אתם רוצים, והוא מתאים את הפתרון שהוא מציע לצרכים שלכם. זו אומנות שלמה, אבל גם אתם יכולים. תשקיעו מחשבה במה שבן הזוג שלכם רוצה באמת. תחשבו, איך אני יכול להציע לו משהו שהוא ירוויח ואני לא אצא מופסד. רק כאשר תמלאו את הרצונות של הצד השני, תוכלו להשיג בקלות את מה שאתם באמת רוצים. זה אולי הטיפ הכי חשוב שלי. שימו לב, מרבית הגישורים נכשלים בגלל חוסר סינכרון ברמת הבשלות לתהליך. בדרך כלל, היוזמה לגירושים מגיעה מצד אחד, אחרי שהוא התלבט הרבה מאוד זמן והבשיל עם ההחלטה. מרגע שהוא החליט, הוא להוט להתקדם. לצד השני, לא ניתנה את אותה שהות להתרגל לרעיון ולהכין את עצמו, ולכן הוא נמנע מלהתקדם. זה שהוא מתמהמה יכול להתאפס על ידי בן הזוג כניסיון להכשיל את התהליך. אז תזכרו, לכל אחד יש את הקצב שלו. פנייה לבית המשפט לא רק שלא תקצר תהליכים, היא עלולה לגרום לתהליך להימשך חודשים ארוכים, אפילו שנים. אחד החששות הגדולים של מתגרשים בפנייה לגישור הוא הפחד מעימותים. אותו מתגרש מפחד שלא יצליח לעמוד על שלו ולהשמיע את הקול שלו. ולכן הוא פונה לעורך דין, שהוא ינהל את המלחמה עבורו. האבסורד הוא שמתוך רצון לשמור על שליטה בתהליך,
בעצם מאבדים שליטה עליו. עימותים התרחשו בתוך חדר הגישור ומחוצה לו. אין באמת דרך להימנע מהם. יותר מזה, לכעס יש תפקיד חשוב. דרך הכעס ניתן לזהות את המניעים האמיתיים של בן הזוג, וככה גם להגיע לפתרונות. והוצאת הקיטור הזו חשובה, כדי שלבסוף תוכלו לשים את הכעסים מאחור ולצעוד בדרך חדשה. שמחו על המגשר שידע להוביל אתכם בבטחה. המגשר מהווה צד שלישי, אובייקטיבי וניטרלי. יש לו מטרה אחת, להוביל אתכם להסכם. חשוב לדעת שהמגשר מחויב לסודיות כלפיכם. הוא לא רשאי להעביר לצד השני מידע שנתתם לו, מבלי שהשארתם זאת. ככל שהמגשר יבין את המניעים ואת הצרכים שלכם, כך יהיה לו יותר קל לפעול למענכם. והנה הגענו לטיפ האחרון. בכל גירושים, גם הקלים יותר, קיים כעס. לכעס ולאגו יש תפקיד חשוב בתהליך הגירושים. הם משמשים מדריך פנימי, שיוביל אותנו להשגת המטרות שלנו. אבל הכעס והאגו הם מדריך עיוור. לפעמים אנחנו כל כך עסוקים בצורך לנקום, ואנחנו פוגעים במטרות שלנו כדי לפגוע באחר. קחו למשל את כל אותם זוגות שנלחמים על הבית, ובסוף גורמים לזה שהוא יימכר דרך כינוס נכסים. וככה שניהם מפסידים כסף רב. אני מקווה שהטיפים יעזרו לכם בתהליך הגירושים שלכם. אנחנו נתראה בסרטון הבא.